טוב, אנחנו פותחים שביל בערך באיפה שהגבה. שם את הקליפס אחד, מותח, קליפס שני. לוקח קליפס בודד של אחד, שם אותו איזה כמה סנטימטר מעל, לייצר כזה דירוג, ומסרק לוודא שזה משתלב טוב. ומאחור אני שם את השלישיות. ממש בין האוזניים, פותח שביל גדול, 1, 2, 3, ושם מתחת. פה. או שמים מתחת או שמים מעל. וצד אחרון, אנחנו מסרקים כמובן כדי גם לשלב וגם לוודא שכל הכיסים מחוברים טוב.